טוב, אז אנחנו מדברים על הנושא של חברים וחברויות. שזה גם פה למדיות אהבה ומדיות של משפחה. כן, אז לגבי חברים, אז מה אמרנו? דבר, תן לנו את המבוא. חברים, שבאיזשהו מקום אני אומר למה אני צריך חברים. כי אם אני צריך חברים, זאת אומרת, אני תלותי. כן, יש בזה מין תלות רגשית, תלות כאילו מסוימת, שאני צריך מהם איזשהו משהו. אני צריך מהם איזה אישור חברתי, אני צריך מהם דברים מסוימים. ומצד שני, להיות לבד זה לא הכי, כאילו אפשרי, אבל אתה גם לומד דרך חברים באינטראקציה, אתה מקבל, כאילו באיזשהו מקום אתה רוצה ואתה לא רוצה. זאת אומרת, פעם אחת אתה עם אדם מסוים טוב לך, אבל מחרת כאילו יורד לך ממנו. אבל השאלה שלך למה אתה רוצה או לא רוצה? לא, השאלה היא כאילו מה פה ה... בוא נדבר על הספר שבדבר. הספר שבדבר, למה כאילו באיזשהו מקום אני מבין שאפשר להסתדר בלי חברים הכל בסדר. אבל באיזשהו מקום, אפילו שאני אומר שיש לי חברים, אני באיזשהו מקום מרגיש שזה סבור נח. היום קבל שלי, ומחר לא יכול להיות. תקשיב, תקשיב, התשובות ידועות. בוא אני מנסה לפתח לך את זה לכיוון אחר. בסדר? לכיוון של צריך חברים. או בן אדם שאומר שהוא צריך זוגיות, או כל הסיפורים האלה. או שבן אדם שאומר, אני צריך לחיות. או בן אדם שאומר, אני צריך משהו. לא תסתכלו. אני רוצה להראות לך איך זה קשור לנושא של האפשרי והמחויב. בסדר? בן אדם אומר, אני צריך חברים. תשאל אותו, למה אתה צריך חברים? אז הוא אומר לך... מה שהוא מגדיר, לזה אני מתכוון. זה פשוט, למה שהתכוונת כשאמרת חברים? אני לא מתכוון. ערפאת הוא חבר שלך? אתה לא יודע? לא יודע, כמו שאתה חבר שלי. אז אתה לא יודע מה, אוקיי, יש לך חברים? יש לך חברים? אתה לא יודע מה קורה שאתה מושג לחבר? אני יש לי חברים גבוהים? אוקיי, רגע, תעצור. תעצור, יש משהו שאתה כן יודע מה הוא? יש מושג שאתה כן מכיר? שולחן, שולחן. אתה יודע מה זה שולחן? כל מה שאני אומר לך חבר, אתה עכשיו אמרתי שולחן. האם צריך שולחן או לא צריך שולחן, בסדר? האם צריך אוויר או לא צריך אוויר? מה זה משנה? אנחנו מדברים על חברים, זה אותו דבר לגבי כל דבר. הבנת? בסדר, מקובל עליך? תחשוב שלך, למה לא? חברים לחיים. מה אכפת לך? אני בכלל לא מדבר על חברים. אנחנו לא מדברים על חברים, אנחנו מדברים על קו החשיבה. הוא אומר שהוא צריך משהו, מה אכפת לי? מה הוא אמר בכלל? לא, הוא התחיל לדבר על מהות של חברים. הוא דיבר, אבל תראה, אם היית בהרצאה שלו... אם היית בהרצאה שלו, והוא אומר לך, אני רוצה להרצות לך על חברים, אתה רואה שמפתח את החברים, תגיד לו, אבל מה זה בכלל חברים? אבל אני כבר לקחתי את השיחה לנושא אחר, זה בכלל לא אכפת לי מהחברים. אני מדבר על נושא אחר, בסדר? טוב, תסתכל. הוא אמר שהוא רוצה חברים, רוצה משהו. עכשיו תשאל אותו למה אתה רוצה, אז הוא ייתן לך איזה הסבר. אבל אז בעצם זה אומר שהוא הפך את האפשרי למחויב. למה? כי את אותם דברים שאתה משיג עם החברים, אתה בעיקרון יכול להשיג, אולי, לפחות באולי, אולי גם בלי החברים. עכשיו, ברגע שבן אדם אומר, אני רוצה את החברים, הוא בעצם הופך את האפשרי למחויב לב, כי אפשרי להשיג את הדברים האלה עם החברים. נגיד לדוגמה, אתה רוצה חברים כי אתה רוצה אפשרות לדינמיקה, נניח. אבל אפשרי להשיג את הדינמיקה באמצעות החברים, ואפשרי להשיג את הדינמיקה גם בלי חברים, אולי. עכשיו, בנוסף לזה, אפשרי להשיג דינמיקה עם חברים, ואפשרי להיות במצב שעם חברים עדיין לא תקבל את הדינמיקה שאתה רוצה. עכשיו, ולכן, הדבר האחרון שאתה רוצה הוא את החברים. נכון. אני יכול להרגיש לבד עם החברים, אני יכול להרגיש לבד בלי חברים, אני יכול להרגיש מלא לבד ורק עם חברים. נכון. זה קיימות, יפה, אבל מה אני בא לומר? שקודם כל במחשבה שלך, אל תגיד אני רוצה חברים. תבין? עכשיו, אם אתה אומר לעצמך אני רוצה חברים או לא רוצה חברים, מה אני אכפת לך מהחברים? מה אני אכפת לחברים? תגיד את מה שאתה באמת רוצה, תגיד אני לא רוצה להרגיש לבד. לא, זה לא פחד מיתון. בסדר, מה הם יתנו לך שזה מה שאתה רוצה? לא, לא רוצה, אני רוצה לדעת מה הם יתנו לי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם זה כדאי לך. נכון, אם זה כדאי לך, כי אתה רוצה לדעת, מה זאת אומרת כדאי ביחס למשהו אחר? ביחס למה שבאמת חשוב לך. לא, לא רוצה לדעת. נכון, נכון. אבל מה אני בא לומר? אני בא לומר שבהזדהות שלך, כשבן אדם אומר אני רוצה חברים, או אני רוצה זוגיות, או אני רוצה ילדים, או אני רוצה לחיות, או אני רוצה לא, שלא יחיה, או אני רוצה להיות בריא, הוא בעצם הופך את האפשרי למחויב.
כי אתה לא באמת רוצה את זה, אתה רוצה בכלל משהו אחר. עכשיו, אם בן אדם ייקח את כל הרצונות שלו וישאל את עצמו למה אני רוצה את זה, אז קודם כל אתה עופר, אתה מתקרב למה שאתה באמת רוצה, באמת במרכאות רוצה. אבל זה בתנאי שלא תשקר לעצמך. כשאתה במכולת, תגיד למוכר, אני רוצה חלב. אבל לעצמך, מה, אתה באמת רוצה את החלב? אבל אתה לא רוצה את החלב, אתה גם לא רוצה לשלוט את החלב, אתה גם לא רוצה להיות הבריא, אתה רוצה בסוף להיות מאושר. לדוגמה. עכשיו, אז קודם כל, לעצמך תגיד את האמת באופן מוחלט. אבל אני לא יודע מה האמת. יפה. אם אתה תלך עוד צד אחד אחורה, עוד צד אחד אחורה, אתה תגיד, כן, אבל מה אני באמת רוצה? אני אבל לא יודע מה אני רוצה. יפה. וכשלא תדע מה אתה רוצה, אז קיבלת את הכל. אבל כדי שתהיה בחוויה שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אבל כדי שאתה תוכל להיות בחוויה שתגיד אני לא יודע מה אני רוצה ולהגיש טוב מזה שאתה לא יודע מה אתה רוצה, לא, לשם כך אתה צריך לא להזדהות עם הרצונות החיצוניים. זאת אומרת, אם אתה לא תוציא דבר שקר מפיך, זאת אומרת לא תגיד דבר שהוא לא נכון במחשבה לעצמך, לדוגמה, אל תגיד אני רוצה את האוכל, תגיד אני רוצה את הבריאות, שלב א', אל תגיד אני רוצה את החברים, תגיד אני רוצה את התחושה של הביחד, אל תגיד אני רוצה את התחושה של הביחד, תגיד אני רוצה את המשמעות. רק סטפ אחורה. עכשיו רגע, רגע, אם אתה עושה את זה עקבי... אני רוצה להרגיש תחושה כבר? מה? אם אני רעב, אני הולך לאכול. אני אומר לעצמי, אני לא רוצה להרגיש תחושה כבר. או לפעמים אתה הולך לאכול כי אתה רוצה גיוון. לפעמים אתה הולך לאכול כי אתה רוצה תחושה טובה, יכול להיות מלא סיבות, אבל אתה לא רוצה את האוכל. נכון. יפה, עכשיו, אם אתה על כל דבר ביום יום, תלך... זה מה שאני אומר לבין נשים, וכאילו, יש לי זה הרבה, הפסקתי להגיד את זה. אתה לא רוצה את הבחורה בכלל, אתה רוצה להרגיש טוב, להרגיש מאושר, זה לא הבחורה, זה לא הכסף, זה לא האוטו. אבל זה גורם להרגיש לא טוב, כן, אני הפסקתי, כאילו, לדבר עם אנשים. אבל בוא נתקדם, הם בסדר, שורו עכשיו, עכשיו תסתכל. בעיקרון, אם אתה תגיד לעצמך את האמת, כאילו, אל תגיד שאתה רוצה משהו שהוא לא מחויב, כי לא הוא המחויב, מחויב משהו אחר. אז האדון הזה שואל, אז מה מחויב? שום דבר לא מחויב. אבל, רגע, אבל אם אתה כל דבר עושה את השולל, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הפנימי. אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הפנימי. בסוף אתה מגיע למקום שאתה לא רוצה שום דבר. אבל אתה מגיע אליו, אתה שם. כמו שאתה אומר, אני לא רוצה, רגע, כמו שאתה אומר, אני רוצה לאכול, ככה, ואתה חווה את זה. אתה אומר, אני לא רוצה שום דבר, אתה חווה את זה. אבל אני, הנקודה שלי, שאני מגיע למקום הזה שכאילו, אני לא רוצה שום דבר, איך משם אני עושה את העדפות? אתה לא אומר לעצמך, באמת אני רוצה שום דבר. תשובה. אתה לא מבין את זה באמת. נכון. כי במקום שאתה לא רוצה שום דבר, אני שאלה איך אני עושה את העדפות שלי. איך אפשר לרצות שום דבר מצד שני? מאוד פשוט. על ידי שאתה לא עושה את מה שהוא עשה עכשיו, מה הוא עשה? מה הוא אמר? אי אפשר, מחויב, אין אפשרות. אני חושב שזה משה רבנו. אז הסתדר לך עוד פעם. לא, האמת שזה הסתדר לי, אתם עושים משה רבנו, זה דבר טוב. מה מייצג עבורך? את האחיזה. כן. כן, אתה קיבון. טוב, בוא נתקדם. רגע, איך אפשר לרצות שום דבר? על ידי, אתה שומע? איך אפשר לרצות שום דבר? על ידי שכל דבר שאתה רוצה אותו, תשאל את עצמך, למה אני רוצה אותו? למה אני רוצה אותו? אתה בסוף תבין שאתה רוצה שום דבר. כי המהות של הכל היא כלום. עם כל דבר, למה אני רוצה את זה? כי ככה. למה אני רוצה את זה? זה, ולמה אני רוצה? אתה בסוף תגיע לשום דבר. ואתה באמת תגיע אליו, אתה תחווה אותו. יש אנשים שרע להם מזה שהם לא יודעים מה הם רוצים. יש אנשים שטוב להם מזה שהם לא יודעים מה הם רוצים. אתה יודע, זה, הם לא יודעים מה אני רוצה, יכול להיות לי פעמים. הם, כן, כן, כן. הם, כן. דוגמה, נגיד שרע לך וזה, אתה אומר, מה אני רוצה, מה אני רוצה? רגע, אבל מה אני רוצה? לא יודע. אז אם אתה לא יודע, זה חשוב בעיה. לא, כי אתה לא יודע מה אתה רוצה, אבל אתה רוצה לרצות משהו. אתה סובך. רגע, מה אתה רצית? בדיוק בנקודה הזאת. בטוח, כאילו, אני לא מגיע במקום שאני לא רוצה כלום, או במקום שאני מגיע למקום שאני לא יודע מה אני רוצה, ואני מרגיש חיסרון ואני לא יודע מה אני רוצה.
אז אתה מרגיש עם אותו, אתה באותו חור. תעצור, בוא נסביר. נכון, אז קודם כל... זה מרגיש עוד יותר גרוע אפילו. פה אתה חושב שאתה רוצה את האוטו, אתה חושב שאתה רוצה להראות לך, אתה חושב שאתה רוצה, פה אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה ממש במצב הרבה יותר מסובך. הוא אומר שמי שחוקר מה הוא רוצה, הוא מגיע לנקודה שהוא יודע שהוא רוצה משהו ולא מושג מה. כן. זה לא למקום של אני לא יודע מה אני רוצה בקטע של לא יודע מה אני רוצה. לא, זה מה שאתה רוצה טוב לי, לא, לא, יש. אבל זה שלב. רגע, נכון, ברור שזה שלב. אבל יש, אני לא יודע מה אני רוצה. מי אמר שזה ברור? אני אמר. אם אתה טועה, אז טועה. מה אכפת? אתה סתכל. יש, אני לא יודע מה אני רוצה. כאילו, במובן של מה שאתה רוצה טוב לי, מה זה לא יודע מה אני רוצה? רצון אינסוף, רצון לא מוגדר. מה זה אינסוף? אינסוף, רגע, מה זה אינסוף? סוף הכוונה סוף, גבול. מה זה נקרא רצון אינסוף? רצון שלא מוגדר. אבל ברגע שבן אדם אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, אמרתי את זה לא שהוא רוצה משהו. לא. למה? בסדר, שהוא רוצה את הכלום. בסדר, כי הוא מכריז שהוא לא יודע מה הוא רוצה. זאת אומרת שיש משהו שהוא רוצה. לא, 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 לא. אז זה מה שאני טוען. יש, אני רוצה, ואני לא יודע מה אני רוצה. ויש, אני לא יודע, אני לא יודע האם אני רוצה, בסדר? לא יודע שאני רוצה, לא ידוע לי שאני רוצה. זאת אומרת, זה לא בהבנה שלך אפילו. לא, אתה צודק, הוא צודק. הוא אומר, יש, אם אתה אומר אני לא יודע מה אני רוצה, אתה בעצם אומר אני רוצה ואני לא יודע מה, שזה המצב הזה. יש, אני לא רוצה, כאילו, לא יודע. יש, אתה לא יודע, לא לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע. זאת אומרת, לא יודע שאתה לא יודע. תקשיב, לא יודע, ובזה זה נגמר. לא, לא, אני מנסה להגיד. אני מסביר לך. אני לא מודע לזה. זה אתה, זה נורא. לא, שכשאתה מדבר עם עצמך, אתה כאילו בחוויה של... אני לא יודע, אתה לא... לא בגדר של אני מחפש... לא שאתה יודע שאתה לא יודע. אין לי אבל... אתה לא יודע, אתה לא יודע, כן. כמו אוקיר, מה אתה רוצה? ככה, לא יודע. אבל זה לא מפרש דיברנו. רגע, חכה, חכה. עכשיו... אז זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד אנשים דתיים אומרים לך, מה, אתה חי כמו בהמה, אתה לא בהמה? אז אני אמרתי למישהו, תראה, אתה בן אדם דתי, אתה בן אדם חכם, אינטליגנט, שואל למה אני חי, מה תכלית החיים, למה נבראתי, למה הביאו אותי, אני בהמה, אני לא שואל את השאלות האלה. אני חי כמו בהמה, אין, לא אכפת לי למה, לא אכפת לי מדוע, לא אכפת לי מה יהיה אחרי שאני אמות, לא אכפת לי מאיפה באתי, לא אכפת לי. אבל בגלל שאני כל כך נחות שאני חי כמו בהמה, בגלל זה אני מקבל גם את הבונוס שאני חי כמו בהמה. כי לבהמה אין את כל הטרדות שיש לך לראש. מה יהיה איתי, מה עשו לי, את זה עשיתי, לא עשיתי. היא אמרה שלחי כמו בהמה זה רע. כן, אני אומר בדימוי, בהיפוך. עכשיו בוא נסתכל. עכשיו לענייננו, עכשיו תסתכל. כשאתה מתבונן לעומק, אתה קודם כל מגלה שיש פה בעיה רצינית. שאתה רוצה, ואתה לא מבין מה אתה רוצה. נכון? יפה. עכשיו איך מתקדמים משם? איך מתקדמים משם? שזה לשאלתך מאיפה מגיע הרצון, איפה מגיע, מתקדמים לשאלה הבאה שאומרת, במה תלוי קיומו של הרצון? כאילו, אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה? תבדוק במה תלוי זה שיש לך רצון. חוסר. במה תלוי זה שיש לך רצון? וזה שיש לך חוסר.